בעזרת השם נעשה ונצליח היום בסייעתא דשמיא נלמד קטע נוסף בחזון איש פרק ד' אות שהחזון איש בא ומלמד אותנו איך האדם בא ונהיה ומתקן את עצמו קצת יותר ממה שהוא היה. בכל יום ויום אדם צריך לבוא ולדקדק יותר את מעשיו, וקרוב הדבר לומר, אומר החזון איש, כי דקדוק הדין היא הדרך היחידה לתיקון המידות. בדרך כלל כשיש פסק מהחזון איש בענייני ההלכה, הרבה אנשים מתחשבנים עד כדי כך שיש אנשים שקוראים לעצמם חזונישניקים, קיבלו על עצמם את הוראות החזוניש. כאן גם באיגרת הזאת הנפלאה, בספר הנפלא הזה של החזוניש, כשבאים וקוראים את הדבר הזה, זה אותו חזוניש, אותו קדוש שבא עכשיו ומדבר לנו בנבחי הנפש, בעמקי הנפש, איך האדם יתקן את המידות שלו. אז כבר בשיעור הקודם דיברנו על דקדוק המידות, שבן אדם בא ומדקדק ובודק כל דבר, מה הוא בסדר, מה הוא לא בסדר, איך אפשר להשתפר, מה אני לא מספיק טוב. קרוב הדבר לומר כי דקדוק הדין היא הדרך היחידה לתיקון המידות. למה? אפילו שיש עוד הרבה רעיונות, אבל כי בבחינות אחרות המצווה להתרחק מניסיונות, ואין שווה לאדם לחפש ניסיונות כדי להתרגל בתיקון המידות. ועד רבה, חובות המסריות שלא להיכנס למקום שעלול לבוא לידי ניסיון, כמו שאדם נזהר שלא לעמוד במקום סכנה. אומר, יש בן אדם בדרך כלל, להבדיל, איך יודעים שהצלחת לאלף את הכלב שלך שהוא מעולף? דוגמה, יש כלב, כל פעם שורה אנשים נובח, אז אתה מאלף אותו, אבל איך אתה יודע אם הוא באמת עבד או לא עבד? כשאתה עובר ליד אנשים והוא לא נובח, אתה לא יכול לפני בבית, בסלון, לבד, להגיד הוא מעולף. מאיפה אתה יודע? אותו דבר, כל חיי הסוס. מאיפה אתה יודע שבשעה שהסוס הזה עולים עליו, רוכבים עליו, הוא לא מעיף את הבן אדם? אחרי שאתה רואה שאילפת אותו, אימנת אותו, עבד, עכשיו מישהו עולה והוא לא מעיף אותו. אז אומר, כל הניסיון, כשבן אדם בן אדם רוצה לדעת אם הוא כעסן או לא, אז כדי לדעת, אפילו שהוא לומד מוסר, לומד תורה, לומד הכל, אבל עד הרגע שלא יביא לו ניסיון, הוא לא יודע אם הוא כעסן או לא. והרבה פעמים, הוא נכשל. היה איזה בחור אחד, שהרבה זמן לא התחתן. אמרתי לו, כמה פגישות יצאת לשידוכים? אמר לי, הרבה, אני אתן לך כמה טיפים. אמרתי לו, טוב, מה הטיפים? אמר לי, תקשיב, לפעמים אתה צריך לעשות איזה גרפס תוך כדי פגישה, זה לא יפה. מה אתה עושה? אמרתי לו, לא חשבתי על זה, כאילו, מי חושב על זה בכלל? אומר, תראה, אם זה גרפס קטן בשקט, אז זה לא נורא, אבל אם זה בקול גדול, אז זה נורא, אתה לא יכול לעשות. אמרתי לו, איך יודעים? אמר לי, תנסה. אמרתי לו, אני מבין למה אתה לא נשוי. מבין, זה בדיוק הנקודה מה שהחזוני שומר. חזוני שאומר, בן אדם כדי לדעת האם הוא תאוותן או לא תאוותן, האם הוא כעסן או לא כעסן, מה הוא צריך לעבור? הוא צריך להגיע לאיזה מקום של ניסיון, אבל אנחנו הרי מתפללים על זה כל בוקר, אל תבואנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. ואסור לאדם להכניס את עצמו למקום סכנה גשמית, ואותו דבר, וקל וחומר, סכנה רוחנית. הגמרא אומרת בשבת, ל"ב עמוד א', לא יעמוד אדם במקום סכנה. ואם בסכנת הגוף כן, כל שכן בסכנת הנפש. על הכל שכן הזה אני רוצה לבוא קצת טיפה להתעכב. בדרך כלל כל האנשים מבינים, אם אתה בא ואתה מציל אותו, אפילו מאיזה אי נעימות קטנה, אין לו בעיה. למשל דוגמה, אתה אומר בן אדם, סליחה שאני מעיר לך, אבל אתה מלוכלך פה באף. אתה אומר לו את זה בדיוק לפני שהוא עולה לבמה, למסור איזה שיעור, למסור איזה דרשה. והוא נקה, תודה רבה. אתה מדבר עם מישהו, יש לך כוסברה בשיניים, לפני שאתה נכנס לאיזה פגישה של עסקים, כולם יצלמו אותך בעיתון עם איזה עלה בשיניים שצמח לך פה, זה לא יפה. הוא יגיד לך, תודה רבה, הוא לא יכעס עליך. מה אתה מעיר לי, מה אתה? תנקה את השיניים שלך קודם. הוא ינקה, הוא יבין. אתה אומר למישהו, תקשיב, וואנה, החליפה שלך מלוכלכת מאחורה. לא נעים. אז הוא, תודה רבה. למה? בן אדם מבין שאתה באת, לא בשביל לצחוק עליו, אתה באת בעצם לבוא ולגרום לו תועלת, שלא יהיו לו בושות. אבל משום מה, בעניינים רוחניים, כשאתה בא ואתה מעיר לבן אדם, ישר מה אומרים לאדם? טול קורה מבין עיניך. מה זה טול קורה מבין עיניך? עד שאתה אומר לי טול קסה מבין שיניי, מה זה קסה מבין שיניי?
משהו קטן שיש לי בין השיניים, הוא אומר לך, תקשיב אדוני, אתה בכלל לא טוב, אתה יש לך קורה בין השיניים, לא קסם, קורה בין העיניים. ככה זה בעניינים רוחניים. אדם לא מבין שכשבן אדם בא ומהיר לו בעניינים רוחניים, אפילו אם נגיד הוא לא מתכוון לשם שמיים, אפילו אם, אבל אם הוא צודק בטענה, צריך לקבל, אבל זה קשה, זה קשה, זה בלי ספק קשה. אבל הפרח החזוני שאומר לנו, אתה יודע, לגבי סכנת הגוף, כולם מבינים. סכנת הגוף, אף אחד לא רוצה להיכנס לעזה, אף אחד לא רוצה ללכת באוטוסטרדה, ששם נוסעים על 100, 150 קמ"ש, וללכת סתם לנסות לראות אם הוא מצליח לעבור את הכביש מצד לצד. אבל בעניינים רוחניים זה משהו אחר, אבל לכאורה זה כל שכן בעניינים רוחניים. יש מעשה בגמרא בברכות, דף למד ב' עמוד ב', הגמרא מספרת שם מעשה בחסיד אחד שהיה מתפלל בדרך. בא הגמון אחד ונתן לו שלום ולא החזיר לו שלום. חסיד. המתין לו עד שסיים תפילתו. לאחר שסיים תפילתו אמר לו, רקע והלא כתוב בתורתכם, רק ישמר לך ושמור נפשך. הגמון הזה היה יודע. קרא ספר דברים, פרק ד' פסוק ט'. וכתיב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז אם כתוב ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, גם בדברים ד' פרק ט' ו', כשנתרתי לך שלום, למה לא החזרת לי שלום? אם הייתי חותך ראשך בסייף, מעט או מעט, תובע אדמך מידי. אני הייתי יכול לחתוך לך את הראש. מה אתה? אני אומר לך שלום, מה אתה לא עונה? אמר לו, אמתן לי עד שאף איזכה בדברים. יש לי הסבר. אמר לו, אילו היית עומד לפני מלך בשר ודם, ובא חברך ונתן לך שלום. היית עונה לו? אתה עומד לפני מלך, פתאום חברך, מה נשמע ברוך? הכל בסדר? מוטי, אלכס, הכל בסדר? אמר לו, לא, מה פתאום, לפני המלך אני לא יכול. אמר לו, ואם היית עונה לו? מה היו עושים לך? אמר לו, היו חותכים את ראשי בסייף. באמצע המלך, לצעוק למישהו אחר, אתה מדבר עם המלך עכשיו. אמר לו, ועל עוד דברים קל וחומר, ומה אתה שהיית עומד לפני מלך בשר ודם? שהיום כאן ומחר בקבר, ככה, אני שהייתי עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, איך הייתי יכול לענות לך שלום אם אני מדבר עם אלוקים? מיד התפעס אותו הגמון ונפטר אותו חסיד לביתו לשלום. שואלים המפרשים, פיקוח נפש דוחה הכל. מה הוא עונה לו? הוא אומר לו, אתה יודע, סיכנת את נפשך, הייתי יכול לחתוך את הראש. כן, יש לי סיפור לספר לך, משל, אם אתה היית לפני... מה ענית? אז באמת המפרשים עונים שהוא שיער בדעתו, הוא הכיר את הסוג הזה של ההגמון, שלא יוציא אותו להורג עד שהוא יבוא וישאל אותו, ואז יש לו מה לפייס, והוא בטוח שיתפייס, כל מיני הסברים. אבל אני שואל שאלה יותר פשוטה. בן אדם מגיע לפניו גוי, שהגוי הזה בדרך כלל קודם חותך את הראש, אחר כך שואל מי אתה. זה לא מישהו שבכלל צריך לתת דין וחשבון לאף אחד. העם היהודי ניתן, היה נתון לתחת שליטת עול זרים. אף אחד לא היה דורש את דמו מידו. והוא באמצע 18, והוא רואה אותו. הוא רואה אותו. הוא יכול להגיד לי, לא שמתי לב, לא ראיתי, לא. הוא רואה אותו. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, הלו, אתה, יש לך בעיה, אמרת לי שלום בשעה שאני מדבר עם מלך. אני לא מבין. ואם הוא לא מקבל את התשובה? אלא מה? החסיד הזה הרגיש את הנמשל הרבה יותר מהמשל. הוא הרגיש שהוא מדבר באמת עם מלך. ואם הוא יבוא ויענה להגמון עכשיו, הוא באמת יהיה חייב מיטה. אז הוא אומר, רגע. כשאני הייתי מדבר לפני מלך בשר ודם, בוודאי שלא הייתי עונה לו. אפילו שאחר כך הוא היה מנסה לחסל איתי חשבונות. הייתי אומר, אני סומך על המלך, הוא כבר יסדר את זה. אז בתפילת 18 אני עומד לפני מלך. זאת אומרת, הוא חי את זה, הוא הרגיש את זה. הרבה פעמים בן אדם מתפלל, אתה לא יודע לפני מי הוא מתפלל, היה אחד, אדם חילוני. נכנס פעם לישיבת כפר חסידים. היה שם המשגיח, רבי אליהו לופיאן. הוא לא יודע מה זה תפילה, הוא רואה את זה, נענעים, מריבים. אומר, אני לא יודע, נכנסתי, ראיתי 150 בחורים. כל אחד עושה תנועות משונות. היחיד שראיתי אותו כאילו עומד, מדבר לפני מישהו, זה הזקן שעמד שם במזרח. הוא מדבר לפני מישהו. הוא באמת מתחנן למישהו, לא יודע למי, אבל הוא נראה מתחנן. הוא נראה באמת, הוא מרים ידיים, הוא תופס מלאכים, הוא עושה כל מיני דברים. הוא נוגח, הוא, לא משנה מה, אבל כל הדברים הללו, הוא אומר, אני לא יודע מה הם עושים. אבל היחיד שהייתה נראה שהוא מתחנן למישהו, זה הוא, הזקן הזה. הנקודה הזאת, הרבה פעמים כשבן אדם בא, נמצא בתפילה, הוא פשוט לפעמים שוכח. היה רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, שהוא היה שם, היה לו את הישיבה. ויום אחד אמרו לו שיש בטלפון איזה אחד מגדולי הגבירים שרוצה לדבר עם הרב עכשיו, לפני שהוא מעביר את התרומה, והרב פיינשטיין בא לצאת, פתאום רואה מישהו מתפלל, הוא אמר, אני לא יכול לעבור לפניו.
אמר לו, הרב, נו, תזדרז, הוא נתק, אמר, לא יכול, זה קיר, אי אפשר לעבור לפני קיר. אמר לו, קיר לא קיר, אבל הוא רוצה לתרום $1,000,000. אם אתה לא תבוא, הוא ילך עם מישהו אחר. אמר לו, קיר לא קיר, איך אני אעבור? גם אם הוא רוצה לתת $100,000,000. קיר, אסור לעבור לפני המתפלל. זו הנקודה שאדם צריך לדעת, בעניינים של סכנת הגוף, כל שכן סכנת הנפש. כמו שלא היית מכניס את עצמך בסכנת הגוף, ודאי שלא בסכנת הנפש. וגם במידת דרך ארץ, כן, שנכנסים לעסק, בספק השקול של רווח והפסד, בזמן שהפסד הפסד עולם, אף שהרווח רווח עולם. אומר אותו דבר, החזוני שסביר, למה האדם לא ייכנס לניסיון? זאת אומרת, כדי לאמן את עצמך שלא תכעס, אתה צריך להיכנס לרגע של ניסיון. אז כמו בן אדם אומר, אני לא כועס, רק מתי שמעצבנים אותי. חזק וברוך. אז איך תתאמן על הכעס? יכעיסו אותך, ואז אתה לא יודע, תכעס או לא תכעס? האדם אומר, תקשיב, אני שומר את עצמי, שומר את העיניים, בבית מדרש. ברור, אין לך ממי. בוא נראה אותך יוצא החוצה, שומר את העיניים. אבל אם אתה יוצא החוצה, יש סיכוי שאתה לא תשמור. אז אתה מכניס עצמך לניסיון. אז הוא אומר, כל ההתמודדות עם רגעי הניסיון, הם רגעים שיש בהם הפסד. שאף אדם לא יגיד לך, תקשיב. תכניס את עצמך לאיזה ניסיון, ואולי תצליח, אולי לא תצליח. אין כזה דבר. אומר, מה הניסיון, מה הכוח הגדול שמונע ממך לבוא לניסיון? זה הדקדוק של הדין. כשבן אדם מדקדק בדין לפני כן, הוא בונה את התיקון האמיתי של המידות שלו בדרך הטובה ביותר. כי הוא לא צריך להגיע לידי איזה ניסיון. זה כמו בן אדם שלוקח ויטמינים לפני, לוקח חיסון לפני, בשעה שתבוא חלילה המחלה כבר, זהו, הכל, הוא בריא, הוא מחוסן. אז כאן החזון איש בא ותורח להסביר לנו, תדע לך, הנקודה הזאת של סכנות של העולם הזה, הרוחניות כמו הגשמיות, והרוחניות אפילו יותר גדולות. הרבה אנשים אומרים, אני רק אלך לאירוע הזה, לאירוע מעורב, אני לא אסתכל. רק יהיה בחופה וייצא. ואז הוא אוכל, ושתה, ודשן, הוא פנה אל אלוהים אחרים, וחוטא, ונכשל, וואי, הלך הערב, ביטול תורה, הפסיד שיעור תורה, חטא בעיניים, לך תדע עוד כמה שעה, כמה טומאה נדבק בו, למה? הכנסת את עצמך לניסיון. לא, רק מזל טוב ואני אצא. הלו, מזל טוב, לא מזל טוב. הבאת על עצמך חורבן. זו הנקודה שהרבה פעמים אדם חושב שיש לו כוחות יותר ממה שיש לו. אני בטוח, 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 בטוח. הרי הפוך. אם אדם הוא צדיק, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ככה הגברה אומרת בסוכן נבית. אז אם אתה בטוח שאתה צדיק, אתה צריך לפחד עוד יותר. היה בחור אחד שהגיע לרב לופיאן. הוא אמר לו שהוא רוצה ללכת לאיזה מקום בעיר. הוא כבר חסידי. אמר לו הרב לופיאן, למה אתה צריך? אמר לו, יש שם מוכרים ביותר זול. הרב לופיאן נבהל. אמר לו, תראה, אני יהודי בן 90. עין אחת אני לא רואה בכלל. בעין השנייה, 80% אני לא רואה. זה מה שאני... ואני רועד מפחד כל פעם שאני יוצא רק מהישיבה לרחוב. אתה רוצה ללכת למרכז העיר, בחור צעיר, לא נשוי? בגלל ששם כמה זול... כמה שקלים יותר זול, אתה לא רועד מפחד? וזו בדיוק הנקודה שמלמד אותנו החזון איש, היא בסכנת הגוף, כן. הרי אומרים לך, מסתובב שם איזה מחבל, יש שם איזה וירוס, יש שם איזה כל הדברים הללו, כל שכן בסכנת הנפש. וזה בדיוק מה שאנחנו צריכים ללמוד מכל הקורונה וכל החיידקים, כמה שיגעו את העולם. ממש, כאילו זה נהיה מכת בכורות. איש לא יצא מפתח ביתו עד בוקר. אנשים עשו ליל הסדר לבד, לא יצאו להתפלל, לא ספר תורה, לא כלום, מה? חשש שבסדר. ודאי צריך להיזהר. בלי ספק, ונשמרתם מאוד לנפשותכם. אבל איך זה התגמד מול החשש הגדול? מה החשש הגדול? עניינים של פריצות, עניינים של כפירה. הרי אם למשל רצו ללכת לקרובי משפחה, והקרובי משפחה הללו נדבקו בקורונה, מישהו בא לבקר אותם? מי בא לבקר? שולחים להם בזום. תרשת שלום, וגם בזום מחבים מהר, שלא ידבק מהר מדרך הזום. תודה רבה, שלום שלום, אל תבוא לי בחלום. אתם בסדר, ברוך השם, נושמים, הכל בסדר. אנחנו נשלח לכם סנדוויצ'ים דרך הדואר. לא באים, לא... מה קרה? ומה, לא תבואו אלינו לחג? אמא, תהי בריאה, לא בא לחג. בעזרת השם, אחרי שתהיה בריאה, נכון. למה? ברור, קורונה. והאמא מבינה, מבינה. אבל למה? אם חלילה ההורים לא שומרי תורה ומצוות,
ורוצים את הילדים, ולקחת אותם לאירוע, כל מיני, לא מפחדים מחיידקים של טומאה, זה לא, זה אין בעיה, באים והולכים, ומטיילים, צריך לדעת, יש גם חיידקים של טומאה. וממשיך החזון איש ואומר, והדבר מבואר בתוספות בעבודה זרה, דף י"ז עמוד ב', דיבור המתחיל נזיל, שכתבו, מכאן יש ללמוד שדרך להתרחק מפתח עבודה זרה, כל מה שאפשר. שהרי היה רוצה ללך על הפתח של הזנות, מה זה, שם הגמרא מספרת על המוראים שהגיעו לדרך שהתפצלה לשתיים. או דרך אחת, זה היה מקומות של עבודה זרה, או דרך שנייה, שהיה מקומות של פריצות. מה לעשות? האם עדיף ללכת למקומות של עבודה זרה? זה רבי חנינה ורבי יונתן. האם עדיף ללכת למקום של עבודה זרה שאין תאווה? כי כבר ברוך השם, הגמרא בסנהדרין, באה ואומרת, ביומה, אומרת שבאו והתפללו על, על היצר הרע של העבודה זרה, הוציאו אותו משם. אז נלך על זה, אין ניסיון. מצד שני, אמרו אולי נלך הפוך לצד השני כדי שנתגבר על יצרנו הרע. וזה יהיה... נקף ילה יצרה ונקבל אגרה, נקפה את יצרנו ונקבל שכר. באמת הלכו והגיעו לשם, כל הפרוצות נכנסו, ובגלל שהם עסקו בתורה, כל הדרך הזה שמר אותם, זה מה שהוא אמר לו, את הפסוק מזימה תשמור עליך, תבונה תנצרקה, פסוק במשלה, פרק ב', פסוק י' א', תוספות באים ואומרים, מכאן אנחנו לומדים, מזה שהוא אמר לו שעדיף ללכת על המקום הזה של הפריצות, ולא על המקום הזה של עבודה זרה, שדרך להרחיק מפתח עבודת כוכבים כל מה שיכול. יש לך כנסייה, יש לך איזה משהו של עבודה זרה, איזה מין זה, אל תעבור שם. למה? כי הוא רצה ללכת יותר על המקום של הפרוצות, ולא על המקום הזה. שואל החזון איש, רגע, רגע, אני לא מבין. הרי הגמרא אומרת מפורש שהסיבה שהוא רצה ללכת למקום של הפרוצות כדי לקבל שכר. הוא אמר, אנחנו נקפה את יצרנו, נקבל שכר. על עבודה זרה אין שכר, כי זה אין תאווה של עבודה זרה. חזל הוציאו את התאווה הזאת. אז מה אומר התוספות? לא. מכאן אנחנו לומדים שעבודה זרה צריך היה להיזהר יותר. לא, מה הלימוד? כן, מובן את השאלה? אתה אומר לי, עבודה זרה הם נזהרו. אתה יודע למה הם הלכו לזנות? כי עבודה זרה צריך לברוח לגמרי. אומר... בגמרא זה לא כתוב ככה. הגמרא אומרת שאמרו נלך לעבודה זרה כדי שנקפה את יצרנו. אז זה לא מכיוון שהעבודה זרה זה כזה נורא. זה מכיוון שבזנות יש יותר יצר רע, אז בוא נקפה. אז למה התוספות אומר, מכאן יש ללמוד שדרך להתרחק מפתח עבודה זרה יותר? ולכאורה אינו מובן, הרי אמרו אתם כדי לקבל שכר. וכמו דמאסיק, משום שהיה הולך ודברי, ומדבר בדברי תורה כמו שפירש רשי. אלא שפשוט להם לתוספות... ורבותינו בעלי התוספות שללא האיסור ללך על פתח עבודה זרה, אין היתר ללכת אל בית זונה ולעמוד בניסיון, ואף שסומכים על זכות התורה. מה זאת אומרת? אומרת תוספות, למה הם הכניסו את עצמם לניסיון? מה אתה אומר? הכניסו את עצמם לניסיון לקבל שכר יותר. מי שלכם להכניס את עצמכם לניסיון? ואם לא הייתם עומדים בזה? הרי הפוך, כל הגדול מחברו יצחוק גדול ממנו. פתאום הייתם נכשלים איזה ראייה אסורה או משהו. אלא, או מזה ההוכחה של תוספות. שמכיוון שגם עבודה זרה זה חמור מאוד, ולא מתקרבים לזה, ואפילו שאין לך יצר הרע, ואפילו שאין לך כלום, אל תתקרב לזה. והם בחרו את זה ולא את זה. סימן שכמה חמור לבוא ולהתחמק מעבודה זרה. לענייננו, אומר החזון איש, אנחנו לומדים מזה דבר פשוט. אל תכניס עצמך לניסיון. רק, למה הם הכניסו את עצמם לניסיון? לא מכיוון שהם היו בטוחים, ב-100% שהם... פשוט כי גם הדרך של העבודה זרה זה בעיה. זה גם אסור ללכת לשם. אז הם אמרו, אתה יודע מה, את זה או את זה, בוא ניקח את זה, ואז נקפה את יצרנו יותר ויהיה לנו שכר, אבל צריך לברוח מדרך של עבודה זרה בכל דרך. יש הרבה פעמים מכל מיני מקומות בחוץ לארץ, אם אדם יכול לבוא ולהקיף, לא להגיע למקומות של טומאה, לא להגיע לכל הדברים הללו של עבודה זרה, של בית פריצות. כמה האדם צריך לבוא ולברוח, לא להכניס את עצמו לניסיון, לא להכניס. למה? כי היצר הרע לפתח חטאת רובץ. לפתח חטאת רובץ. עד סוף הפרק החזון איש בא וממשיך עוד ועוד דוגמאות בכל הנושא הזה של למה האדם לא יכניס את עצמו לניסיון. אדם בטוח בכל מיני עניינים. שכן, אני אעשה ואני אעצור כאן.
אבל מי אמר לך שאתה תעצור כאן? יש פסוק שכותב דוד המלך. במזמור הראשון בתהילים. אשרי האיש אשר לא הלך, זה הפסוק הראשון. המזמור הראשון, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב. כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ח עמוד ב' שואלת שאלה. דרש רבי שמעון בן פזי, מה פירוש אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב? וכי מאחר שלא הלך, איכן עמד? ומאחר שלא עמד, איכן ישב? אתה אומר לי, אשרי מי שלא הלך, אז הוא לא הולך, הוא נשאר בבית. או, אתה יודע מה? הוא גם לא עמד, לא עמד עם כל הרשעים. או, אתה יודע מה? הוא גם לא ישב איתם. הוא בבית בכלל, איך אתה אומר לי, לא עמד, לא ישב? הוא לא יצא מהבית, אתה אומר לי, לא הלך. כולם הולכים לאצטדיון, כולם הולכים לכדורגל, רואים מונדיאל, רואים משחקי יוון, רואים פריצות, רואים סרטים, רואים קולנוע, והוא יושב בבית. אשריך שאתה בבית. או, ואשריך שלא הלכת, ואשריך שלא עמדת, ואשריך שלא ישבת איתם. מה קורה? אומר, לא. מה שלא הבין, מה שלא מובן, כי לנו זה נראה שהוא לא הלך, שהוא תקוע בבית. אבל מה קורה שהוא הלך? אם הלך, סופו לעמוד. אם עמד, סופו לשבת. ואם ישב, סופו ללוץ. ואם לץ, עליו הכתוב אומר, אם חכמת, חכמת לך, ואם לצת, לבדך תיסה. מה זאת אומרת? איסורים באים עליו וכל הדברים הללו. כשהבן אדם הזה עכשיו יושב בבית שלו, נראה לו שהוא רק סך הכל נמנע, שהוא לא הלך איתם. כולם עולים לאוטובוס, כולם עולים למונית, כל אחד לוקח את הרכב, הולכים לכיוון האצטדיון, לכיוון ההופעה, לכיוון הסרט, זהו, אז אני יושב פה. הוא אומר, אתה יודע מה, אולי לא הייתי צריך להיות כזה פנאט. אולי מה, הייתי עולה איתם לאוטובוס, מה, ללכת איתם, לא, אני לא נכנס. מה, זה יפה לעזוב את כל החבר'ה, הגיעו אליי, ביקרו אותי, עשו ביקור חולים, עשו, באו לאכול, כל אחד עם ההסברים שלו. זה יפה ככה לשלוח אותם, באו, קנו לי כרטיס. הייתי בא, עושה קצת, מראה להם, בסדר. יושב איתם, צוחק איתם בחוץ, מתחיל הסרט, הולך. אומר לך, תקשיב, תקשיב. אל תהיה יותר חכם משלמה המלך. אומר לך, שלמה המלך, תדע לך, אני אגיד לך בדיוק את המסלול. המסלול הוא כזה, אתה עולה איתם לאוטובוס, אתה הולך איתם, אחרי שאתה הולך איתם, אוטובוס, צחוקים, צוחקים, שמחים, הכל בסדר, מגיעים למקום. אתה לא תחזור. יגיד לך, נו, הוא כבר כנס, הוא כבר כנס לך כרטיס, נו, בחייך, מה אתה כזה? אם יהיה משהו לא צנוע, אנחנו נגיד לך. אנחנו נגיד לך מתי להוריד את הראש. אנחנו נגיד לך מתי לפתוח את העיניים. הם נהיים הגויים של שבת שלו. ולוחצים, אז הוא נכנס. אז הוא עומד. אחרי שהוא עומד, אומרים לנו, מה אתה ככה עם רגל בחוץ? בוא, עמידה וישיבה אותו דבר. בוא, בוא, שב, שב, שב איתנו. והוא בא ורואה ויושב. למה? התחלת. התחלת, למה אתה מכניס את עצמך לניסיון? אותו דבר גם בעניינים של ביטול תורה. בן אדם אומר, תקשיב, אני לומד תורה, אבל אני שם את הפלאפון ככה, אתה יודע, אם מישהו צריך אותי, כאילו הוא אמבולנס, מישהו מתקשר אליו שיבוא להציל אותו. טוב? מה יקרה אם אתה לא תענה? לא יודע, אולי מישהו צריך אותי. הוא לומד, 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 פתאום צלצול. אומר, אני רק עושה לו... כן, מה נשמע? ואז הוא אומר לו, זה מהבנק, מה ככה? חזר לך הצ'ק שהפקדת. מה חזר הצ'ק? איך חזר הצ'ק? ואז זה, רגע, אומרים לו, אתה לא ברוך? אמר לו, אני לא ברוך, אני משה בכלל. אה, סליחה, טעות. איי, איי, איי. מה עשית? אומרת הגמרא, מסכת חגיגה דוד ב', כל הפוסק מלימודו, מאכילים אותו גחלי רתמים. בתיאבון שיהיה לך מנה של גחלי רתמים מכובדת, גם בכלל, היצר הצחק עליך, זה המספר טעות, וגם אתה חשבת, אני רק... זה הרבה פעמים בן אדם, אפילו לפעמים באמצע תפילה. הוא רואה, אשתו מתקשרת אליו. היא לא מבינה, מה זו? תגיד לי, מה אתה? אתה תבוא או לא תבוא? אומר לה, קדוש, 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 השם צבקות, מלוך על הארץ כבודו. אומר לה בטלפון. ואז היא אומרת לו, כן, אבל רק תגיד לי כן או לא. מה הוא עושה? יוצא באמצע תפילה. אומר לה, את לא מבינה, אני באמצע תפילה, אסור לי לדבר. מי ביקש ממך לענות? למה ענית? פתחת? אתה בסוף מסיים. ואז היא אומרת לו, אין, אתה חייב לבוא לבית. מה קרה? מישהו נפל, מישהו החליק, מישהו זה. בסוף עד שהוא מגיע, כלום, הכל בסדר. הפסדת תפילה, הפסדת תפילה. הפסדת לימוד, הפסדת לימוד. למה אתה פותח? אל תפתח את היצר הרע.
לכן, כשבן אדם לומד, כשבן אדם מתפלל, כל הדברים הללו, אל תיתן פתח ליצר. היצר הוא גאון. הוא גאון, הוא יכול לבוא ולהשפיל אותך בצורה נוראה על הדברים הקטנים. ואם האדם היה רק רואה את הצחוק של היצר הרע, רק שומע אותו פעם אחת, פעם אחת, את הצחוק המחלחל שלו, אחרי שהוא מוציא את האדם כזה אפס, זה היה מספיק לו. לא היה צריך גיהנום. זה היה מספיק לו. למה אתה מכניס את עצמך לניסיון? בכל דבר, בכל דבר. לפעמים זה, אתה יודע מה, אני רק אעשה את זה, רק זה, רק זה. היום אומר לו, עשה כך, מחר אומר לו, עשה כך. והיצר הרע צוחק על האדם. למה הוא נקרא המלך זקן וכסיל? שמקסיל את האדם, הופך את האדם לטיפש. טיפש, טיפש, טיפש. שאלו פעם את איינשטיין, אמרו לו, תגדיר לנו מה זה דבר טיפשי מצדך. הוא אומר, הטיפש הכי גדול זה אדם שעושה את אותו דבר פעמיים, וכל פעם מנסה להגיע לתוצאה אחרת. אתה ראית שזה כבר לא עבד. אתה ראית שזה לא. כל פעם שאתה מכניס את האצבע לחשמל, אתה מתחשמל. לא, אתמול התחשמלתי, בוא נבדוק היום. מה היום? מה? מה, שונה? זה בדיוק הנקודה, וכל דבר בענייני שמירת העיניים, בענייני שמירת הפה, בענייני שמירת הלשון, בענייני שמירת הברית, שמירת המחשבה, שמירת הזמנים, לימוד התורה, וזה דברים שצריכים חיזוק. הגמרא אומרת בברכות דף למד ב', שארבעת זה דברים צריכים חיזוק, ותפילה, ותורה, כל הדברים הללו צריכים חיזוק. כי אם לא, האדם ייפול, וזה מה שאומר החזון איש. אתה יודע מה יבוא ויגרום לך? הדקדוק בדין. הדקדוק בדין זה הדבר שגרום לך כל דבר. כי כשאתה כל הזמן מדקדק למצוא את הדברים, את הבעיות, מה לא טוב, מה לא טוב, אז היצר הרע הוא פחות מדבר איתך. כיוון שאתה כל הזמן תרוד בעסק התורה. שם מזכה אותנו שנעשה רצונו כרצונו. אמן, כן יהי רצון.